כן, אימא, מה קורה? בסדר חמוד, מה נשמע? סבבה, משהו דחוף? רק רציתי לדעת אם הגעת, אתה נהנה, איך הולך שם? לא ממש יודע, הגעתי לפני 20 שניות. טוב, אז כשתחליט מה קורה, תדבר איתי, בסדר? סגור, אני פשוט חייב לנתק, אז ביי. למזרוחניק המתבגר, כאילו דתי-לאומי, יש ארבעה מסלולים אפשריים אחרי הישיבה התיכונית. הסדר, שזה שילוב של צבא ולימוד תורה. שנה וארבעה חודשים ללמוד תורה כמו גדול, ואז עוד שנה וארבעה חודשים להיות לוחם כמו גדול, בדרך כלל בגדודים, ואז עוד שנתיים ללמוד תורה ולהיות גדול. זה גם המסלול שדוחפים עליו בדרך כלל בישיבות התיכוניות, והולכים אליו חבר'ה שרוצים ללמוד תורה, אבל גם מאמינים מאוד בערך של שירות צבאי. או ישיבה גבוהה. למסלול הזה הולכים לרוב חבר'ה שהתחילו במסלול ההסדר, ואז התאהבו בתורה ורצו לשים דגש על ללמוד ורק אז להתגייס. הם חותמים ויתור על מסלול ההסדר והם משרתים 3 שנים. המסלול השלישי הוא מכינה. למסלול הזה הולכים חבר'ה ששמים דגש על שירות קרבי, אבל גם לא רוצים לאבד את התורה לגמרי. וצבא כמובן, אבל לא מדברים על זה. ושלא תבינו לא נכון, מצפים שאני אתגייס לשירות משמעותי, אבל גם מצפים שאני אדע מאיפה באתי ומה השורשים שלי לפני שאני נכנס למסגרת כמו הצבא. אז איך ידע מה לבחור? שבושים. מה זה שבושים? טוב ששאלתם. שבוש זה ראשי תיבות של שבוע ישיבה. אל תשאלו אותי איך זה מסתדר עם האותיות. המצאה של דוסים. לענייננו, שבוש הוא סופש מאורגן בו אתה הולך עם כמה חברים טובים לישיבה / מכינה ובודק אותה. אין לי מושג איך, אבל בעיקרון צריך להרגיש את האווירה, הלימוד והחבר'ה. או לפחות זה מה שאמרו לי. אנחנו נמצאים במקום, מתנהגים כמו בינישים או מכיניסטים, ובסוף גם מחליטים אם אנחנו רואים את עצמנו שם שנה הבאה, או שעדיף להתגייס ולוותר על הירושה. מה זה באמת? סופש כיפי וממומן עם חברים. ואני מדגיש, ממומן. אני מקבל מקום לישון, אוכל, הרבה תורה, ובדרך כלל גם המון המון טיולים שווים באזור. בפועל, התהליך הזה יכול יותר לבלבל מאשר לעזור להחליט. לי נגיד, אין מושג מה אני עושה שנה הבאה. אז כן, יש לי כיוון, ושבושים יכולים לעזור לי בגדול להיסגר על מקום ספציפי. אבל אם אני יודע מה אני עושה שנה הבאה... כן, אמא. נו, יש תשובה? אני עובד על זה, אין צורך לשאול שוב.